קודם כל אני רוצה לאחל לכולנו גמר חתימה טובה ופתקת אהבה. אתם יודעים שהושענא רבה זה זמן שבו כבר מחלקים בשמיים את הפתקים למלאכים להוציא מהכוח אל הפועל את החתימה שנעשתה ביום הכיפורים. אז אני רוצה לאחל לכולם קודם כל שנה טובה, שנה של בריאות, שנה של גאולה, של פני משיח צדקנו בעזרת השם. זה לכל המאזינים ובכלל לכל עם ישראל בכל מקום שהם. אנחנו מתפללים. רוצה לומר שאנחנו כיהודים מתפללים, תשימו לב לתפילות שלנו ולאמירות שלנו, אנחנו מתפללים על כל העולם. וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמה באפו, השם אלוקי ישראל מלאך ומלכותו וכל משלה, ואנחנו אומרים אמן סלה. אחת מהשאלות שאני כל פעם שומע שחוזרת על עצמה, אז מה עושים, אז מה עושים? אני רק רוצה לומר לכם שדבר אחד צריך לדעת. כל חרצובות הרשע לעולם אינם יכולים לטרפד את התוכנית האלוקית. זה צריך להיות ברור שבעצם כל מה שהרשעים עם התוכניות שלהם, תוכניות הרשע ודילול האוכלוסייה וכל הגזרות שאנחנו רואים, כל התעתועים והבלבול וההפחדה, בסופו של דבר הכל מתהפך לטובה. זה צריך לדעת את זה. איך אפשר לראות את זה? אני רוצה דווקא להתמקד בשיחה הזאת דווקא בטוב. אני אומר גם, אני אדבר על ה... אבל אני רוצה להראות את הפעולה האלוקית פה, את הנהגת השלמות של הקדוש ברוך הוא, עכשיו הקדוש ברוך הוא מהפך את הכל לטובה. אנחנו צריכים להבין דבר אחד, שלא משנה מה יהיו התוכניות שלהם וכמה הן יהיו קיצוניות, ואני לא אומר שאנחנו לא לפני זמנים קשים, אנחנו לפני זמנים לא פשוטים בכלל. אבל הזמנים הללו, גם הלא פשוטים, הם תיקון עבורנו, והכנה לקראת עולם שאנחנו נוכל להיות יותר ראויים אליו, כי הוא שונה. העולם לא הולך לחזור אל העולם הישן שהכרנו, ושאנחנו כל הזמן מחפשים לחזור אל העבר, אל העולם הקודם, אל ההרגלים שלנו, הישנים, וגם משלים אותנו כל הזמן. זאת אומרת, כן, לא, רק יהיה סגר שני ואז נחזור חזרה לעולם רגיל. לא יהיה עולם רגיל. העולם לא הולך לחזור לקדמותו, הוא הולך להשתנות. ומבחינתו של הקדוש ברוך הוא, אז הוא מכין אותנו לעולם אחר. ושנהיה מוכנים אליו, ולכל דבר יש תפקיד, גם לפחד יש תפקיד. תראה, אנחנו אומרים בתפילות של ראש השנה, של יום הכיפורים, של החגים, ובכן, תן פחדך, אדוני אלוהינו, על כל מעשיך, ואימתך על כל מה שבראת, ויראוך כל המעשים, ישתחוו לפניך כל הברואים, ויעשו כולם אגודה אחת. מה אמרנו? אנחנו רוצים סדר עולמי אחד, יעשו כולם אגודה אחת. אנחנו רוצים שמה? שיהיה פחד. תן פחדך, אדוני אלוהינו, כל מעשיך ואותך כל מה שבראת. ויראוך כל המעשים שתראו בפניך. זה כנגד זה עשה אלוקים. יש פחד מפני של סיטרא אחרא, ויש פחד מפני הקדוש ברוך הוא. מי שמפחד מאחד לא מפחד מאף אחד. זה צריך לדעת את זה. וצריך להמיר פחד בפחד, יש פחד שהוא חיובי ויש פחד שהוא שלילי. אז הפחדים שאנחנו מפחדים זה כאילו אנחנו, וואו, אנחנו לא נוכל להתמודד עם זה. אנחנו לא נוכל להתמודד עם כל מה שקורה פה כי אין בכוחנו, אין בכוחנו. ברור שאין בכוחנו, אבל זה הנקודה, שאם אנחנו בוטחים בקדוש ברוך הוא ויש לנו פחד אמיתי ובריא, מאיתו יתברך, אז הפחד הזה שיש לנו מהקדוש ברוך הוא, הכוונה היא לפחד שלילי. זה פחד חיובי. כשאתה יודע, לפני... יש כמה דברים שהם
נשגבות, הנשגבות האלוקית. אתה פתאום רואה את הסובליים, את הנורא, את העוצמה, את החוכמה האלוקית. אתה מתיירא יראת כבוד, מה שנקרא, יראת הרוממות. וואו, מה זה האלוקים הזה? זה... ברגע שיש לאדם את הפחד הנכון, אז יש לו כבר את הפתרון מפני הפחד הלא נכון, וצריך להבין את זה. וגם, עוד פעם, מה שיעשה משיח בן דוד בסופו של דבר, הוא יעשה כולם אגודה אחת, לקרוא כולם שכם אחד בשם השם. אגב, זה נבואה שמופיעה בנביא צפניה, פרק ג', פסוק ג', כן, אז... אפוא חילה עם שפה ברורה, לקרוא כולם שכם אחד בשם השם. זאת אומרת, יש סדר עולמי, אלוקי, חדש. והסדר העולמי, האלוקי, החדש הזה, שידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ומלא הארץ דעה את השם, כמים לים מכסים, ההתחברות, כי דעת זה חיבור. והאדם ידע את חווה אשתו, הוא התחבר לאשתו. הוא כביכול... כן, הזדווג לאשתו, התחבר לאשתו, ואדם ידע את חווה אשתו. כשאנחנו כביכול מזדווגים אל הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, לא בבחינת... הזיווג עצמו, למשל, יש לזה השלכות רוחניות, חיבור נשגב אל האלוקות. כשאנחנו באמת מחוברים אליו, אז אנחנו יודעים אותו. לכן, ומלא ארץ דעה את השם כמים לים מכסים, זאת נבואה לגבי אחרית הימים, שכולם ידעו, ולא ילמדו נא לי שטחים, כי כולם ידעו אותי, נאום השם, מתוך החיבור עם האלוקות. אז ברגע שאנחנו מבינים שיש סדר אלוקי שיחליף את הסדר העולמי, יש פחד אחר חיובי שיחליף את הפחד המשתק מהסטרא שתכליתו הרס וחורבן, אלא זה מין, זה פחד חיובי שבו אנחנו מתחברים אל הנשגב, אל המרומם, אל הנורא, אל הסובליים, אל ההוד והיופי וההדר והאהבה האינסופית של הבלתי מותנית של האלוקות. ברגע שאנחנו מתחברים אל האלוקות, אז יש לנו את התחליף. ברגע שאנחנו לא מחוברים, אנחנו נשארים לבד, גלמודים, עומדים מול איזה מפלצת, שאין לנו פתרון אליה. אין לנו, פשוט, כי אין, זה לא בכוחנו, זה הרבה מעבר לכוחותינו, אתה מבין? לכן, אני רציתי להדגיש, דווקא בגלל החגים, אנחנו עומדים לקראת סוכות, עכשיו עומדים להיכנס תחת כנפי השכינה, רציתי להדגיש דבר אחד, יש לנו את פסח, יש לנו את שבועות, יש לנו את סוכות, שהם מופיעים בתורה. פסח זה חג החירות. זה הבחינה של נפש. שבועות זה רוח. סוכות זה נשמה. אנחנו נכנסים עכשיו לחג הנשגב הזה של להיכנס תחת כנפי השכינה האלוקית בחג הסוכות. ויש לנו את שבעת האושפיזין. אני רוצה לגלות לכם סוד לגבי שבעת האושפיזין. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד. צריך לדעת ש... כשהאדם הראשון היה בגן עדן, אז העולם, עולם האמצעים ועולם המטרה היה אחד, היה אפשר לאכול מהגזע של העץ, טעם העץ כטעם הפרי, ככה אומרים לנו המפרשים, חזק, כטעם העץ היה כטעם הפרי. למה? מכיוון שאין הבדל בין עולם האמצעים לעולם המטרה. ולמעשה גן עדן היה פה בהר המוריה. אפרו של האדם הראשון הוצבר מאיפה? מהמזבח, ממקום המזבח, מאפר המזבח, שם הוא צוואר אפרו של האדם הראשון. אבן השתייה היא הדבר הראשון החומרי שברא הקדוש ברוך הוא בעולם בבראשית, ומשם כל יתר העולם החומר נוצר. זאת אומרת, זה הבראשית הבראשיתי ביותר, ולכן שם זה בעצם נמצא בתוך קודש הקודשים. הנקודה היא שגן עדן צריך להיות פה, עלי אדמות, כאן בארץ ישראל, ירושלים, הר המוריה,
זה נקודת החיבור, זה שער השמיים. אחרי שאדם הראשון חטא, אז צריך לראות חיים, קודם כל לפני החטא הוא צריך לראות חיים נצחיים. אחרי החטא, פשוט מאוד השכינה ששכנה בעולם, שהיא השלמות של עולם מושלם, שאין בו לא בתי חולים ולא פשיעה ולא חוסר מוסריות, אלא עולם מושלם מכל הבחינות, לא שרשרת מזון ולא רוע, בשום מקום, לא בטבע ולא בשום מקום. השכינה ששכנה פה, בעולם, נעלמה מהעולם והסתלקה לרקיע השביעי. היא הייתה בארץ. רגע, הייתה בארץ, וגן עדן היה פה, ואז זה כמו שהנשמה יוצאת מהגוף. השכינה יצאה מהעולם. וזה כמו אוטוסקופיה, כשאתה רואה שהנשמה מסתכלת מלמעלה על הגוף המרוטה שעבר תאונת דרכים, והיא מסתכלת עליו מלמעלה והיא אומרת, וואו, מה זה? זה הגוף שלי, אבל אני לא מרגיש כלום, אני פה למעלה. השכינה עצמה היא כמו הנשמה של העולם שיצאה מהעולם והסתלקה לרקיע השביעי. באו האבות הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד, להוריד אותה חזרה כדי להחזיר את הנצחיות לעולם, את הנשמה חזרה לתוך הגוף. ובא אברהם אבינו והוריד אותה דרגה אחת. בא יצחק עוד דרגה. יעקב הוריד אותה עוד דרגה. וכן אז זה הדרך עד דוד המלך, שהוא הדרגה השביעית, שהוא מוריד אותה לקרקע. דוד המלך הוא אבן הפינה. לכן משיח בן דוד, אני מייחס לדוד המלך, למה? כי הוא המלכות. והוא בעצם מניח את אבן הפינה לבניין בית המקדש ואומר, מה, אני אשב בבית הארזים שלי, אם אתן שינת לעיניי ולעפפיי תנומה, עד אבני משכן להשם, משכן לאביר יעקב, הקדוש, אני לא אשב בבית הארים שלי והקדוש ברוך הוא יושב באוהל, במשכן, לא לא לא, אני צריך לבנות מקדש להשם. הוא הגה את הרעיון הזה של להוריד לקרקע, להחזיר את הנשמה פנימה לתוך הגוף, ובסופו של דבר לחיות את העולם ולהחזיר לו את הנצחיות. נצחיות. לכן גם בספר תהילים אתה תראה, נצח לדוד, ברוך השם צורי, המלמד ידי על הקרב, אצבעותי על המלחמה. מה זה נצח לדוד, ברוך השם צורי? דוד מחזיר את מנסה להחזיר את הנצחיות לעולם. הנקודה היא שהנשמה חוזרת, היא מתחברת חזרה לעולם, לא לאדם הפרטי, לעולם, דרך בית קודשי הקודשים. מדרגה אחת. אחר כך לקודש. אחר כך לעזרת כהנים. אחר כך לעזרת ישראל. אחר כך זה לעזרת נשים. אחר כך זה לכל הר הבית. ואחר כך זה לכל ירושלים. ואחר כך זה לכל ארץ ישראל. ויש 10 קדושות. תהליך של 10 דרגות כניסה של הנשמה שנכנסת פנימה. עוד, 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 עוד. כמו 10 ספירות של ההנהגה האלוקית. כתר חוכמה בינה, חסד גבורה תפארת נצח עוד יסוד מלכות. אז למעשה יש פה 10 בחינות שבה הנשמה, השכינה, חוזרת חזרה לשכון בתוך העולם אחר שהיא נעלמה מהעולם. לכן קוראים לעולם עולם, אוקיי? היא נעלמה מהעולם. אבל כשהיא חוזרת חזרה, לשכון פה, הנצחיות חוזרת לפה. החיים הנצחיים חוזרים לפה, יבולה המוות לנצח. מחר השם אלוקים דימה עם הכל פנים. התקופת מלך המשיח, מה שכתוב, הרי הוא מתקן את החטא של האדם הראשון. מה שהוא מתקן את החטא של האדם הראשון, אז למעשה הוא מחזיר אותנו חזרה לגן עדן מקדם, כי תיקנו את החטא שבגללו גורשנו, לכן העולם חוזר חזרה לקדמותו, חדש ימינו כקדם, שמח תשמח רעים אהובים כשמח אחר יצירך בגן עדן מקדם. אז אנחנו תמיד מדברים על קדם, מה רוצים מקדם? רוצים דבר אחד, לחזור חזרה למצב שבו העולם נברא, כפי שאלוקים ברא אותו באמת טוב, כי מטבע הטוב להיטיב, לפני הקלקול שבני אדם קלקלו אותו עם החטאים שלהם. לכן מה שאתה רואה עכשיו, שרשרת מזון בטבע, זה תוצאה של החטא. אי אפשר לבנות על זה אידיאולוגיה של אבולוציה.
אבולוציה היא נשענת על מה? על שרשרת המזון בטבע, על מלחמת המינים, על תמיד, כל האידיאולוגיה הזו, על החזק שורד, החלש נכחד. וזה בעצם האידיאולוגיה של הנאצים, או תורת היוגניקה, או תורת הדילול, שמדברים על דילול האוכלוסייה, כי יש פה מלחמת קיום, ומה לעשות, החזק שורד, החלש נכחד, אז בוא נחליט מי חזק ומי חלש, ונדלל את החלשים. כל האידיאולוגיה, אידיאולוגיית הרוע הזאת, נשענת על החטא. אבל ברגע שמתוקן החטא, זה כאילו השמטת את השטיח, את הבסיס, מתחת לכל האידיאולוגיה הנאצית, או של הרייך הרביעי שמנסה לדלל אותנו. אתה מבין מה שאני אומר? כן, כי... אני שואל שאלה כזאת, האם יכול להיות שמי שלא מתעורר הוא נגד ורק מדבר נגד התורה ומנסה להשמיץ אותה ולא רק שהוא לא מקבל את הדברים אלא הוא יוצא נגד זה, זה ערב רע, נכון? גם אם כתוב, כאילו, אני אומר, כתוב להם יהודי בתעודת זהות, אבל תכל'ס מי יודע אם הם יהודים? תראה, אני אגיד לך משהו, העולם סביבנו, זה מדינת ישראל עכשיו, תסתכל, אתה רואה הרס בכל מקום. אתה מסתכל, ואנשים עכשיו שמחוברים למדינת ישראל כמדינה, בוא אני אגיד לך משהו, למדינת ישראל, זה יהיו כמה הציונות, נכון, אז למעשה, בוא אני אומר לך את זה במילים פשוטות, היהדות, יש ישראליות ויש יהדות. הישראליות, נכון, יש שני דברים שונים, הישראליות המחודשת שהתחדשה פה בארץ ישראל, עם תרבות ישראלית שהיא שונה מהיהדות, והיא יותר ציונית וקשורה יותר להווי שיצרה מדינת ישראל, אז אני יכול לומר לך, היהדות הטהורה והקדושה הייתה לפני מדינת ישראל, ותהיה גם אחרי מדינת ישראל. ולמעשה מה שאתה רואה כרגע זה התפוררות לא של היהדות, ניסיון לפגוע ביהדות, כן, אבל הם לא הצליחו כמו שכל ההיסטוריה לא הצליחו. אבל מה שקורה זה שיש פה התמוטטות של מדינת ישראל. תסתכל רגע אפילו על המהלכים שהם עושים, הם בעצמם פוגעים במערכות ובאמון של הציבור כלפי השלטון. זה דבר שאני רוצה להגיד לך, שבתפילות, תשים לב, אתה אומר, ובכן צדיקים יראו וישמחו, וישרים יעלוזו, וחסדים ברינה יגילו, ועולתה תקפוץ פי, כל העוולה תקפוץ פיה, והרשעה כולה, מה זה תקפוץ פיה? תשים יד על פה, כמו שאתה בתדהמת, מה אתה עושה? וואה, נכון, עולתה תקפוץ פיה, והרשעה כולה בעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. בוא אני אגיד לך כזה דבר, היום מדינת ישראל נשלטת על ידי ממשלת זדון, ולמעשה היא מוציאה מהכוח אל הפועל אג'נדות של ממשלת זדון. אנחנו יהודים ונשמות וניצוצות קדושות שבויות בתוך אותה קליפה. הקליפה הזאת תעבור מן העולם. אנחנו רואים פה התמוטטות ואנחנו רואים וואו וואו וואו, אוי ואבוי, אוי ואבוי, אוי ואבוי. הקדוש ברוך הוא מעביר את הקליפה, הוא מעביר את ה... אנחנו שבויים בתוך קליפה, והקדוש ברוך הוא פשוט מברר אותנו החוצה מהקליפה הזאת, כדי שנוכל לבחור אם אנחנו יהודים טהורים, קדושים וטהורים, שעובדים את השם, או שאנחנו עובדים את עגל הזהב, ואת אלוהי מסכה, ואת הקליפה, ואנחנו הולכים עם הקליפה. הקדוש ברוך הוא כרגע מברר את הקליפה מהנשמות הטהורות. זה הכל. שהנשמות הטהורות יתחילו להתפכח ולהבין שהן לא צריכות להיות נתונות תחת שליטת הקליפה. ברגע שאתה בוחר, בבחירה, כן? בבחירה שלך, אתה מבין, ש... תראה, זה גמרות מסכת סוטה, הגמרא מסכת סוטה, מה היא אומרת? היא אומרת ככה, שבאחרית הימים, אין לנו על מי להישען, אלא להבינו שבשמיים, כן? אז מה זה? כן, טוב, יכול להיות, ברור מה...
ההחשכה הזאת, כאילו כבר, איך אומרים, האמת שהיחידה שיוצאת מהאנשים הפשוטים, אז הם מנסים להשתיק את זה, חסמו לי את הסרטון שעשיתי על הקונטרסט שאתה כתבת, הקונטרסט של מלכות הרשעה. כן. התחלתי להקריא אותו בסרטון ולתת להסבר לאנשים מה אני קורא להם, ו... אז אני רוצה להגיד לך. תראה, דבר ראשון אני רוצה להגיד לך משהו. ישנם אנשים שמדברים על זה שדונלד טראמפ הוא הגואל, הוא משיח, הוא בלונדיני, הוא עם עיניים כחולות, והוא יגאל את, והוא עושה משהו ויש פה תוכנית נסתרת, ואתם רואים מטוסים ואתם רואים כל מיני דברים. אל תדאגו, תירגעו, יש פה תוכנית איך לחסל את המאפיה, את ממשלת הצללים העולמית. שטויות במיץ עגבניות. מנסים להרדים את הציבור כדי להמשיך הלאה עם התוכנית מבלי מפריע. ולמעשה מה שצריך לעשות זה באמת צריך לעורר את הציבור. לדעת את האמת. לא להיבהל ממנה, אבל לדעת אותה. תמיד האמת היא טובה יותר. צריך לדעת אותה ולא... תראה, זה לא ש... טוב, בוא תעלה שידור כאן. אני רוצה להגיד לך שזה לא אנחנו טוענים שהמערכות מסביב, אין לנו מי שאלה אבינו שבשמיים, וכל המערכות כושלות מסביב. תסתכל רגע, אני אתן לך דוגמה קטנה מהיום להיום. פרופסור חגי לוין, מה הוא אומר? חונקים את החברה הישראלית בלי שום היגיון. הממשלה פועלת בניגוד לבריאות הציבור. מי אומר את זה? אני אומר את זה. זה אנשים שממשלת ישראל מינתה שיהיו אמונים על בריאות הציבור וקיבלו פוזיציות, הם בעצמם אומרים את הדברים, כן? תסתכל לרגע שבגלי צהל, כן? פרופסור, הוא אמר את זה אצל טלי ליפקין שחק, בגלי צהל. יש לנו ממשלה שפשוט פועלת בניגוד לבריאות הציבור, שגורמת נזק אדיר, חונקים את החברה הישראלית בלי שום היגיון. ברור שזה משרת מטרות אחרות, פוליטיות. אני אמרתי את זה? את מי שמינו כאחראי על בריאות הציבור, אומר את זה. אז פשוט מאוד, אתה מבין מה שאני אומר? על מי... בוא אני אתן לך כמה תובנות. למה אנחנו רואים פה שזורעים הרס סביב? קח למשל את הנושא של בריאות הציבור. איפה ההיגיון? כבר לא מנתחים ניתוחים חיוניים, ולא מתפנים לטפל בעיות רפואיות חשובות ושמסכנות חיים אחרות, שהטיפול בהם אם הוא יידחה, אז הכל בגלל שישנה הוראה מלמעלה, להתמקד במגפה המדומה שלא קיימת. והתעלמות כמעט מוחלטת מכל בעיות הרקע האינסופיות, גם בנושא בריאות הציבור וגם בנושאים אחרים. בכך אפילו הם פוגעים בבריאות הציבור, גורמים יותר תמותה. זה הדבר הראשון, זה פגיעה בבריאות הציבור. בלי הרבה שכל. תסתכל על בעיות אחרות. אתה יודע, הציבור... פשוט מאוד מלאים אותו עם תקשורת ותשקורת שבסופו של דבר... בוא אני אגיד לך מה קרה. יש פסיכולוגיה של ההמונים. במשך שנים, כי הם התרגלו שממשלת ישראל דואגת להם, ונתנו לזה לקרוא. ובאמת, אני חושב שהאילומינטי נתן לזה לקרוא. גם הפרימייסון, הבנים החופשיים, נתנו לזה לקרוא. באמת, הציבור לאט לאט רכש את אמון... את האמון של הפוליטיקאים, הממשלת ישראל לקשה את האמון של הציבור. באיזשהו שלב
הייתה כאן השתלטות הרבה יותר מסיבית, וזה דווקא בתקופה ובעידן האחרון, כשהכל התהפך, כשפתאום הם החליטו לצאת עם התוכניות שלהם, והתוכניות הן יותר פוגעניות. אנשים לא, הם רגילים, הם שטופי מוח במשך שנים לגבי שנים, שהממשלה דואגת להם. הם לא ביקורתיים, הם יותר מזה. אנשי ממסד, אנשים שמתפרנסים מהקליפה, ממשלת ישראל, אוקיי? שנתנו להם גם כבוד, גם מעמד, גם פרנסה את המשפחות שלהם, פתאום הם יכולים, מה? לבקר אותה? הרי הם כאילו דורכים על עצמם, קשה להם מאוד, זה כמו שוחד, כי השוחד יעבר עיניך חיים וסלף דברי צדיקים, קל וחומר ציבור, אתה מבין? אז מה השאלה? אני הדגשתי בעבר. אז בוא, לא, דניאל, דניאל, בוא אני אגיד לך מה שתשמע, אני מבין. בוא אני אגיד לך משהו, כדאי לדון כל אדם לקו זכות, אבל אני אגיד לך גם למה אני אומר את זה, מסיבה אחת, כי אתה צריך לדון את כל יהודי ש... כל יהודי כקורבן, שים לב דניאל, כל יהודי לדון אותו כקורבן, אם הוא לא עושה את הדברים הנכונים, והוא נאמן ונאמן בעיוורון לתופעות שליליות, זה בגלל שהוא נשטף מוח, בגלל שיש איזשהו עיוורון שמכשיל אותו, שהוא, תשמע, הם בסופו של דבר, תבין, קורבנות, אבל... בוא נתמקד לרגע, כי אנחנו דיברנו, דניאל, אנחנו דיברנו על זה בעבר, אני אמרתי לך, יש איזה פתחי תשובה בשולחן ערוך שאומר, אתה זוכר, אני הדגשתי לך את זה, שנוצה שנחתה על כתפו של הדיין, ואחד מבעלי הדין עשה אפו והעיף לו את הנוצה, הדיין לא, בדיוק, הוא לא יכול לשפוט אותו. וגם, למה? מכיוון שזה שוחד, ושאלתי, מה קרה, הוא מספיק חכם, יש לו מספיק תבונה, הוא אדם אינטליגנט, הוא דיין מכובד, הוא לא יכול לגבר על הנוצה, התשובה היא לא, זה שוחד, תת-הכרתי. אז אני רוצה לומר לך, תדון את הדברים לקו זכות, פשוט מאוד, מי שדן את כל האדם לקו זכות, ובעיקר יהודים, לא משנה איפה, צריך להבין שיש פה, יש פה אחיזה, יש פה העלמה. יש פה, גם זה מכוון משמיים, גם זה חלק מההשגחה העליונה. אז בוא, בסדר, בוא, כעסים תניח בצד, בוא אני אגיד לך דבר אחד, תשמע, שכן צריך לדבר עליו. אנחנו מסתכלים על תכלס, על ההחלטות שנעשות בשטח, האם הן הורסניות, או האם הן באמת חיוביות. אני חושב שמה שאני רואה פה זה אזורים הרס סביבתי בכל המערכות. כך למשל דיברתי על בריאות הציבור, ואמרתי שהם קיבלו הוראה לא לטפל בבעיות אחרות, ובמקרים אחרים חוץ מבעיות קורונה, והם מתמקדים בקורונה, ואז הם מקפחים חייהם של, אתה יודע, אנשים שיש להם בעיות אחרות, בבריאותיות אחרות,
יש עוד בעיות אחרות, בעיות אדירות בתחום הסוציו-אקונומי, שכבר היו לפני הקורונה ללא פתרון, ורק התעצמו מאוד בזמן הסגר והבדידות של אנשים זקנים ומבוגרים שנשארו לבד, ומשפחות במצב כלכלי שהקורונה לא היטיבה אם הם פשוט הקריסה אותם. אז לא מטפלים בזה, לא מתייחסים לזה, זה בעיות רקע שהם הרבה מעבר. קח את הבעיות הנפשיות והפסיכולוגיות הקשות שלא זוכות לטיפול בעקבות החרדה וההפחדה בעקבות הסגר. תאר לך שילדים לא נמצאים במסגרות, לא נמצאים בשגרה, השגרה נמנעת מהם, ובכלל ההורים עצמם שרואים את החוקים הנוקשים שהולכים כל יום ונערמים ככה עוד פעם ועוד פעם ללא סיבה מוצדקת, הם רואים דברים לא הגיוניים ושואלים אלף שאלות וכולם מבולבלים פה. אז זה גורם לאובדן אמון בכל מערכות השלטון. ובכלל זה דבר ראשון, ובכלל ההורים שנשארים חנוקים עם הילדים שלהם בבית לתקופות ארוכות, אז עם יכולות כלכליות שהולכות ומדלדלות ותסכולים, תחשוב לרגע איזה מצבים קשים לפעמים אנשים יכולים להגיע בתוך התא המשפחתי. זה מעלה את המספר הסכסוכים, את הגירושים, את ההתאבדויות. לא מתייחסים לכל בעיות הרקע. קורונה, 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 מסיכה, אכיפה, קריסה כלכלית של המשק, של עסקים, של חברות פרטיות, סגירת חנויות, דווקא בימי העסקים היותר חזקים שלפני החגים, פתאום אנשים שמוכרים תכשיטים ואנשים שמוכרים בגדים לא יכולים לפתוח את החנות שלהם, מרימים את ה, את יודע, את ה, את החנות, את הסוגר של החנות ככה לרבע, לשליש, כדי שלא יתפסו אותם, כדי להתפרנס, אתה יודע, מקריסים את היכולות הכלכליות של העם להתמודד, דווקא בחגים היהודיים, דווקא בימים החשובים האלה. זה מהווה פגיעה עסקית קשה למשק, ל, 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 לבתים פרטיים, ירידה רוחנית של הנוער, הידרדרות בגלל חוסר מסגרות, חוסר שעמום, גזרות יוון בהרמה על הדת היהודית, ממש הייתי אומר במרמה, עם המטלה של מגפה שקרית, שאני לא יודע מאיפה המציאו את הטוענות אנטישמיות כלפי המגזר החרדי. כשאני אומר עוד פעם, אתה פשוט לוקח מגזר, מבצע בו המון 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 בדיקות, מדביקות, ואז טוען שהם מסריחים, מגעילים, מדביקים, מעוררים שנאה, מפלגים את הציבור, הפרד ומשול בשיטת רומא, מציגים את ה, אתם פוגעים בתדמית של שומרי דת, של המגזר החרדי. אתה יודע, גם אם שומע, גם בתוך הרעיון אתה שומע את הנימה הזלזלנית הזאת כלפי אנשי דת, כלפי העולם החרדי. אני כבר לא מדבר על G5, אני כבר לא מדבר על זה שדווקא בזמן הסגר, ודווקא עכשיו כשצריך להתמודד עם מגפה לכאורה, אם באמת... לא, מה הלחץ להכניס G5 וטכנולוגיה מתקדמת בזמן שעכשיו יש בעיה של, של, של מגפה נוראה לכאורה? אז מה? רכבת, רכבת. אני חושב שאני רואה, עם מערכות החוקים הללו, אני רואה פה ניסיון לזרוע הרס. אני לא מאמין שפה נעשה שיקול דעת שפוי. מובילים, בדיוק, עם המטלות. עם המטלות, למה זה טוב? אני אומר לך דבר אחד, סגירת כל מוסד דתי, בתי כנסת, בתי מדרש. אתה יודע, אני ראיתי, אתה יודע, יש לך קפסולות שלמות שנכנסות למלוניות, חסידי גור, איזה, מכניסים אותם, ועם איזה נהלים, ועם איזה... אני אומר לך, גזרות על קיומם של טקסים דתיים, בר מצווה, חתונה, ברית מילה, בתי מדרש, לימוד תורה, חג סוכות, אסור. תפילות, הכל בשם המגפה הלא קיימת. קיים קורונה, אבל לא מגפה. קיים גם שפעת, אבל לא מגפה.
קיים אבולה, אבל לא מגפה. קיים HIV, איידס, אבל לא מגפה. נכון מאוד, אבל בדיוק, ואז סוגרים מקומות קדושים, ואת רשב"י, ואת קבר רחל. תראה, אני אגיד לך משהו, אני רואה דבר אחד. אני רוצה, אני חיפשתי היגיון בשיגעון, מצאתי דבר מעניין. למה המשיח לא בא? מישהו כתב בדיחה ממש ממש יפה, ואמר בגלל שחמורו של משיח, עשה בדיקת קורונה. וחמורו של משיח נדבק בגלל שהבדיקה מדביקה. אבל למה הוא עשה בדיקה? כי הוא חמור. הבנת? תראה, לאחרונה מה שאנחנו רואים בפוליטיקה הישראלית זה שהווירוס בעצמו הגיע לבנימין נתניהו לייעץ לו ולומר לו מראש, דע לך, חייב להיות סגר לחצי שנה. אני תוקף חצי שנה או שנה. אז עכשיו, בנימין נתניהו, הוא יודע לומר כי הוא דיבר עם הווירוס. אתה מבין? אז הוא יסגור את עם ישראל לחצי שנה או לשנה. כן. אני גם מבין שהווירוס מכתיב לנתניהו כמה מטרים להתרחק מהבית, ועם איזה 1,000 מטר, או 500 מטר, 500 מטר זה לא פוגעני, 1,000 מטר, יותר מ-1,000 מטר זה פוגעני מאוד. אתה מבין? זה... אני הסברתי. אז תראה, בוא אני אגיד לך, דניאל, ההרס החברתי הזה הוא מנובא. הוא מנובא בגמרא, והגמרא במסכת סנהדרין מדברת על זה. כן, אמר רבי חמא, זה משהו שאמור לקרות, וזה משהו שמנובא מלפני 1,500 שנה עם חתימת התלמוד. תשמע, אמר רבי חמא, אין בן דוד בעד שיכלו שופטים ושוטרים מישראל. אמר רבי חמא, אין בן דוד בעד שתכלה מלכות הזלה מישראל, אומר רש"י, עד שלא תהיה להם לישראל שום שלטונות אפילו לא קלה ודלה. הגמרא ממשיכה, אין בן דוד בעד שיכלו גסי הרוח מישראל. אבל אני אומר לך כך, ההרס החברתי בכל תחומי החיים, כפי שאתה רואה את זה, ברובדים שונים בחברה, במגזרים השונים, זה הולך וגדל עד לקריסה. כוללת סגר ראשון, סגר שני, סגר שלישי. אל תדאג, יהיה סגר רביעי, חכה, תראה. וכן הלאה, עד לחורבן מלא של מדינת ישראל. מה קרה? הקליפה עוזבת את היהודים. אנחנו היהודים צריכים לדעת שהיהדות והיהודים היו קיימים לפני הקמת מדינת ישראל, ויהיו קיימים אחריה. הישראליות החדשה בארץ ישראל שהרימה קליפה, שהרימה, שהתחצפה כל כך, נגד הקדוש ברוך הוא ונגד דת ישראל והעליבה והשפילה וכל את היהדות, כן, עם התרבות שהיא יצרה פה, הם יעלו מן העולם לפני ביאת המשיח. זה מה שהגמרא אומרת, זה בדיוק. אבל תדע לך שכאשר התהליך הזה יקרה, אז נכון, אז לכן בדיוק אומרת הגמרא מסכת סוטה שיראה חטא יימאס. הוא למה? כי מי יימאס? מי ינסה להשתלח בהם ביראה חטא? ושר מרע משתולל. מה זה שר מרע משתולל? הוא יחשב למשתולל. אתה נחשב למשתולל, אתה משתולל. דניאל, אתה לא שם לב שאתה משתולל. שר מרע משתולל. מה קורה? זה נבואות
שפשוט מאוד, הקליפה תילחם באותם יראי שמיים, היא תילחם באותם אנשים שסרים מרע, שיש להם טיפה שכל ישר, ולא אכלו חרדל בבוקר, ולא חזיר בערב, ולא נטמטם מוחם, והם רואים נכוחה את המציאות. אז אנחנו משתחררים מהקליפה של הערב רב הזאת. וכפי שאני אומר, התהליך של הרוע של הקליפה מכלה את עצמו ומותיר אותנו יהודים נקיים ממנה. ולמעשה, גם לפחד איפשהו יש קצת זיכוך. ושרתי בקרבך עם אני ודל וחסו בשם השם שארית ישראל אשר לא יעשו עוולה. לא כתוב, לצערי לא כתוב קול. כתוב שארית ישראל אשר לא יעשו עוולה. ושרתי בקרבך עם אני ודל וחסו בשם השם. הקושי להיפרד מהקליפה, מעגל הזהב, ככל שהוא יותר, אם הוא גדול או קטן, מה שמכתיב אותו זה כמה התרגלנו להתחבר אליו ולהיות תלוי בו ולהאמין בו. אז אתה מבין מה שאני אומר? ככל שאתה מאמין בו יותר, אתה תלוי בו יותר, ככל שאתה מחובר אליו יותר, אז אחר כך יותר כואב לך, יותר מפחד, קשה לך להיפרד, הפרידה הזאת מהקליפה היא הבעיה. אבל הקליפה הזאת תיעלם מן העולם. גם העגל וגם המסכה, כפי שאמרתי, ואנחנו היהודים האמיתיים נישאר, וישרתי בקרבך עמני ודל, ושארית ישראל אשר לא יעשו עוולה. אז לכן, יש פה תהליכים, גם אלוקים. נכון שבאמת הם מנסים לדלל את היהודים, ולמחוק את הדת היהודית, ועם גזירות יוון, ואני לא מתבייש לומר את זה, כי ככה זה, כי זאת האמת, ומרמים אותנו, ומטייחים אותנו, ומסבנים אותנו עם טענות. הכי טיפשיות שיכולות להיות, כאילו שאנחנו מטומטמים, אבל אנחנו יודעים בדיוק, בדיוק, בדיוק מי הוא, נכון? לכן אני אומר עוד פעם, דבר אחד צריך לדעת, אני לא כרגע, לא בא לשפוט בני אדם, אני שופט מערכות, מה זה שופט מערכות? אני אומר לך, מזהה את המהות של המערכת, המהות הזאת, שכרגע היא נכפית ונכבשת תחת ה-CFR ותחת ה-CIA ותחת הבילדרברג ותחת מסדר הישועים בוותיקן ותחת המלכות הבריטית ותחת ה-Trilateral Commission היא נכפית להוציא מהכוח אל הפועל גזירות אנטישמיות נגד האזרחים היהודים הצדיקים, לא בדיוק כדי לטפל בהם, לא כדי לייצג את האינטרסים שלהם. כפי שאומר, במילים עדינות ואחרות ובמילים יותר ישראליות, אפילו חיים לוין. אז אני אגיד רק במילים פשוטות, ככל שנבחר בליבנו להתחבר לקדוש ברוך הוא, לאלוקי ישראל, להתנתק מקליפת השלטון והאמונה בו, יקל עלינו לעבור את התקופה הזאת. בבחינת סור מרע, להתנתק, ועשה טוב להתחבר לקדוש ברוך הוא. רק אלוקים הוא גואל ישראל, לא שום קליפת שלטון לא יכולה לתת לך הגנה מפני רייך הרביעי. נכון. השלטון איננו בא, הוא לא בא ממקור מקודש. אני כבר אמרתי את זה הרבה פעמים, שמי שהקים ומי שהצביע על הקמת מדינת ישראל זה האומות המאוחדות. כשהאומות המאוחדות הצביעו על הקמת מדינת ישראל, מי שהקים את המוסד הזה זה הבונים, הפרי מייסון, הבונים החופשיים. אז מה אתה מצפה? יש להם את הכוונות שלהם לרכז יהודים ולפתור את העולם מהצרה היהודית ולרכז אותם במקום אחד. כדי מה? כדי שהערבים ישלימו את העבודה ו2 מיליארד ערבים יסייבו ויחסלו אותם, או שאם זה לא יקרה אז הם תחת מכבש הלחצים של סנקציות כלכליות וביטחוניות כבר יבוללו את העם היהודי, או אפילו אם זה לא יקרה אז הם ויהיו פה ישיבות הסדר וישיבות גבוהות וישיבות ותורה אז פשוט גם אפילו אם צריך למחוק אז למחוק מהמפה את העם היהודי. אז אני אומר לך, יש פה מלחמה עם הרייך הרביעי, זה מה שאני אומר. אני ראיתי שגם חיים עיקר אומר את אותם דברים, הוא מבין אותם יפה. אני שמח לשמוע שיש אנשים חכמים בעם ישראל. כן, וברור שאני
אני צריך להבין שיש פה קרב רוחני, מלחמת תרבות, והדרכים של עמלק הם בסיבובים, תמיד בסיבובים, בסיבובים. תמיד הוא מראה... אנחנו כן. נקרא לו אותם צבאי, כי לשם המטרה. נתניהו אומר כל היום שהסגר יתהדק, אם עד יום שני אנשים לא יישמעו להנחיות, אנחנו נהדק את הסגר יותר. מה זה להדק את הסגר? אני רואה משטר צבאי. אחר כך אנשים יתחילו להיכנס לאגוצנטרות של מי, הוא לא רואה מה, הוא לא רואה מי, אני אלך לפה, אני אלך לשם, אני אצטרך לזה, אני אצטרך לזה. יצאו לרחובות ואז נתחיל הבלגן, נתחיל באמת הבלגן. דניאל, אני רוצה להגיד לך דבר אחד. עכשיו... עד עכשיו עוד יכולת לנוע, סגר לא סגר. הם, יש להם שיטות זוחלות, איך מבחינה פסיכולוגית להרגיל אותך. אתה רוצה ללכת, תביא אישור. אתה רוצה לבוא לפה, אתה רוצה ללכת לעבודה, תביא אישור. אתה הולך לפה, רק 1,000 מטר, רק פה, רק שם, רק כאן. לאט לאט תתרגל לזה שפשוט מאוד אתה חנוק, ואתה על כל דבר צריך לבקש רשות, ולאט לאט לאט נהדק את זה יותר ויותר, כי כבר את השלב הזה נעבור, ונתרגל, וכוח ההרגל יש לו את הקסם שלו, ואז אפשר לעבור לשלב הבא, ולהרים עוד, ולשתות בקש את זכויות הפרט עוד יותר, ועוד יותר, ועוד יותר. יותר מזה, גם השלטון המקומי, ה-National Sovereignty, השלטון הלאומי שותים אותו, את הזכויות שלו ואת היכולות שלו בקש. הוא נשאב לכיוון הסדר העולמי החדש. יותר אכיפה, יותר אכיפה, עד לשלטון דיקטטורי מלא. לא משנה, דיגיטלי, ניטור, G5, לאט לאט, אבל מה שאני רוצה אבל לומר לך זה משהו אחר. זה אנחנו צריכים לתת את העבודה שלנו. בלב, רחמנא ליבא ביי. כך הוא בוחר, דבר ראשון, אנחנו צריכים לבחור לסור מרע ולבחור בטוב. דבר, אחרי שהתכווננו ואנחנו בתדר הנכון מול האלוקות, אז יש לך גם גמרא שאומרת לך מפורש, הרוצה לנצל מחבלי משך יעסוק בתורה וגמילות חסדים. מה זה גמילות חסדים? כי תורה זה אמת, ותורת אמת נתן לנו. אז צריך לדעת את האמת. ודבר שני, חסד זה אהבת ישראל. וכן, יש בזה, לפני עיוור לא תיתן מכשול, לא תעמוד על דם רעך, אתה שומע? ואהבת לרעך כמוך, פיקוח נפש, לא ספק פיקוח נפש, לא משנה, אבל לכל פנים, המון דברים שקשורים ליסודות של היהדות, בזה שפוקחים את העיניים של הציבור, לא תעמוד על דם רעך, ואהבת לך כמוך, לפני עיוור לא תיתן מכשול, כפי שאמרתי, פיקוח נפש, כי אמרתי, רק הקדוש ברוך הוא גואל ישראל, לא שום קליפת שלטון, איננה ממקור הקודש, ועיקר שורשה ותוקפה יונקת ממקורות שאנחנו יודעים, מסדר הישועים בוותיקן, אילומינטי, פרי מייסון, גורמים אחרים שאנחנו רואים בהם שליליים, CFR, CIA, כשאנחנו יודעים גם מי הקים אותם, אז אנחנו לא... עוד משהו, החוסר יציבות השלטונית הזאת עם גזרות שמשתנות כל יום, אתה צריך כבר להיות עורך דין, עם עורך דין צמוד כדי להבין את כל הניואנסים. אנשים פשוטים כבר לא יכולים... לא יכולים בכלל, צריכים להתעדכן כל הזמן, לפתוח את האינטרנט ולראות את החדשות, את הגזרות החדשות שמתחדשות עלינו יום, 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 יום. איך אומרים חז"ל, אם ראית דור שצרות באות עליו כנהר, חכה לו. אז אני אומר, בכל יום מתרבות הגזרות הללו, הן יוצרות פסיכולוגיה קשה, חוסר יכולת לסמוך על הנאמנות של נציגי השלטון בישראל. כנסות כבדים, מתי? מתי אתה נותן את הכנסות האלה? 1,000 ש"ח על זה, ו-500 ש"ח על זה, ו-5,000 שקל על זה? לראשי... למה?
הרי הם יודעים מה קורה מבחינה כלכלית, הרי הם ממוטטים מבחינה כלכלית, גם כך אם יש לך מיליון מובטלים במדינת ישראל, למי אתה נותן את הקנסות האלה? מה אתה מרושש את הציבור מבחינה כלכלית, ציבור שאין לו... אז אני סבור שכל החוקים האלה, תשים לב גם כן שנתניהו יש לו כיוון אחד בלבד, לא צריך להכביד את הס... לא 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 צריך לב... לא רק שבועיים, אחר כך לא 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 זה יהיה חודש, אחר כך לא לא זה חצי שנה עד שנה, אתה מבין? יש לו כיוון אחד, one way ticket, זה רק בכיוון של שלטון דיקטטורי. אז אני כן, הוא מקבל את ההוראות האלה מה-CFR, זה ברור. כן, אז זה מה שאני אומר, תחשוב לרגע, כמעט מיליון איש מובטלים, והם צריכים לעקוב בבהלה אחרי עוד החלטות ועוד החלטות ועוד גזירות ועוד, שבלתי פוסקות, בעליל, אם צריך, כל אחד צריך איזה עורך דין צמוד, בשביל להבין מה רוצים ממנו, מתי הוא עובר עליו, זה פשוט מגוחך. עוד משהו, תחבורה ציבורית, תשמע טוב, מגבילים ומגבילים, ולא יותר ולא... אז מה הם עושים? יותר רכבים פרטיים על הכביש. אז מה יש? יותר פקקים. אז מין היגיון? אתה, אני רק, אתה יודע, אני אומר לך עוד פעם, ישבתי לפני שהתקשרת, אמרת לי שאתה רוצה להעלות אותי לשידור בעוד 10 דקות, ישבתי לכתוב לעצמי כמה נקודות פשוטות שלא נראות לי הגיוניות לחלוטין. תשמע, למשל, עוד דוגמה קטנה, הגבלות של המרחק מהבית, מה זה יועיל? הוא דיבר עם הווירוס שנתן לו את הגדרים בדיוק, איפה הוא מדביק, איפה הוא לא מדביק ומה... אני לא רואה... אני עוד שאלה... כן, לא, אבל הבעיה היא שהוא גם מדבר עם ראש הממשלה הווירוס בעצמו. אתה שמעת, דניאל, שהמדען הצרפתי שגילה את ה-HIV ב-2001, קיבל פרס נובל ב-2008, אמר שהוא לקח את הווירוס, בודד אותו, והוא ראה שם גרורות של HIV, והוא אומר שזה נעשה באומנות, על ידי מומחים לביוטכנולוגיה, שהכניסו את הרצפים האלה שם, בתוך ה-RNA, ה-DNA, גבורות של HIV, ושזה חייב, זה מעשה אומנות, זה חייב להיות מעשה אדם, בצורה מתוחכמת. אז אתה רואה פה זדון, אתה רואה, אני אשאל אותך עוד שאלה, אנחנו שנינו יודעים, ודיברנו על זה בעבר, שרק 20 מדינות, מכלל 194 מדינות בעולם, אוכפות מסכות ישראל בכללם. ואפילו עם אלימות משטרתית לפעמים, ועם, לא יודע מה, עם טיזר בראש, ועם מכות, ולא יודע עם מה. תגיד לי, משרד הבריאות העולמי כבר אמר את דברו, כבר אמר שהם לא עוזרות, הם לא מונעות הדבקה. אז מה קורה פה? האם האילומינטי לא התלבש על מדינת ישראל? אני אומר, תשמע טוב, האם האילומינטי לא התלבש במיוחד על מדינת ישראל? אני אומר שכן, במיוחד. ודאי, היהודים והחרדים, אנחנו, אבל הבעיה היא שהשיתוף פעולה פה של ערב רב בישראל מעודד את האנטישמיות הגרמנית הזאת שהייתה ברייך השלישי, ומובילים אותה לרייך הרביעי, מגישים לו אותה מגש של כסף. איפה השכל? איפה השכל? אז אני אגיד לך עוד משהו, אנחנו צריכים גם לדעת שזה שעת ניסיון, והקדוש ברוך הוא מה שהוא רוצה מאיתנו בשעת הניסיון הזאת, זה דווקא להתחזק באמונה, ודווקא להתעלש מהקליפה, ולהתחבר אל האלוקות, ותחבר לחג סוכות יותר,
להתחבר לראש השנה, ולהתחבר לשופר, ולהתחבר ליום הכיפורים, כי זה מה שהם מנסים לדכא. אתה יודע למה? כי הם יודעים שמשם זה מקור כוחו של העם היהודי. ואתה יודע למה דווקא מתמקדים? למה מתמקדים בעם היהודי? כי העם היהודי הוא מהווה את האיום הגדול עבורם. הם מבינים ברוחניות. הם מבינים. הם מבינים היטב מי יכול לחסל אותם. נכון מאוד. וזה אומר דוד המלך, מאויבי תחכמני. כשאתה לא יודע מה החוזקות שלך, תשאל את האויב שלך, תנסה לברר איפה הוא מנסה לתקוף אותך, כי הוא ינסה לתקוף אותך מהבטן הרכה. אתה תבין בדיוק מהם החוזקות שלך, מאיפה הוא לא יכול לתקוף אותך. אתה תלמד ממנו, אם אתה לא יודע על עצמך, הוא ילמד אותך. מאויבי תחכמני. ואני יכול לומר לך שהעמלק, ראשית גויים עמלק, עם ישראל נקרא ראשית תבואתו של הקדוש ברוך הוא, כל אוכליו יש שם וראה תבוא עליהם, ויש פה 70 אומות באמצע, אז עם ישראל מושך את ה-70 אומות עם 70 פרים של חג סוכות, למה? אל התודעה האלוקית, ומלאר שדעה את השם, אל ההתחברות אל האלוקות. מה עמלק רוצה? לחבר אותם לשדים, לחבר אותם למה? לרפטיליאן, למי לחבר אותם? לחוצנים, לחבר אותם למה? לכפירה, לנתק אותם מהאלוקות, לחבר אותם לאתאיזם, ולדלל גם כן את אוכלוסיות העולם. לטעון שמוצא אדם מהקוף, פשוט הקליפה היא קוף בפני אדם. לכן הם מאמינים שבאמת מוצא אדם מהקוף. נכון? אתם קרואים אדם, צלם אלוקים, בצלם אלוקים ברא את האדם, נכון, אבל נכון, הם לא מתחברים לזה, לצלם אלוקים, הם מתחברים לקוף. כי זה חזק שורד, החלש נכחד, מלחמת המינים, מוצא אדם, תבין מה שאני אומר? ואני רוצה, נכון, ואני רוצה, אני רוצה לגלות לך סוד קטן על השואה. דע לך שבשואה היהודים ניצחו. ואנשים לא יודעים מה היה שם. אז אני רוצה טיפה לחשוף בפניך טפח אחד של מה היה שם. אנחנו חושבים שפשוט ככה, אוקיי, רצחו 6 מיליון יהודים, כן, אבל הייתה סיבה למה. הגרמנים, הנאצים, האתאיסטים, סבורים שמוצא אדם הוא מעקב, אנחנו רק חיות אדם. והם רצו להוכיח שגם היהודי הוא כזה. ושמה שהיהודים אומרים שיש נשמה, וחלק אלוקה ממעל, ויש תנ״ך, ויש חיבור אל האלוקות. כבר לימדו אותנו חז״ל שהעמלקים רדפו אחרי, ויזנב בך את הנחשלים אחריך, ואתה עייף ויגיע ולא ירא אלוקים. הם רדפו אחרי העייפים בעם ישראל, הלא ירא אלוקים, שנגררו מאחורה. כדי מה? לקרות את הברית מילה שלהם, ולזרוק אותו למעלה, ולומר אין קשר בין אלוקים ואדם. מה שמנסים לעשות זה לנתק את הברית האלוקית. בין הברואים לבורא. זה המלאק. זה מה שהוא מנסה לעשות. אתה מבין? אז אנחנו רואים את הגזרות האלה שהם, של הרייך הרביעי כרגע, עם גזרות יוון על היהדות ועל בתי כנסת ועל כל דבר שבקדושה. לא להיות תמים, לא להיות טיפש, לא לחשוב שזה... בוא אני אגיד לך משהו, תשמע, הקדוש ברוך הוא מה שהוא עושה, זה הוא מראה לנו שהמקום שאליו אנחנו מחוברים הוא מקום פיכס, הוא מקום לא טוב. אנחנו התחברנו למשהו שהוא לא טוב, ושמשם לא תבוא הישועה, ושאנחנו צריכים להתנתק ממנו, מבחינה נפשית, מבחינה אמונית, והוא דוחף אותנו אליו, כדי שנרוץ אליו. ממך אליך אברח, הקדוש הוא מחבר אותנו למלכות אחרת שתבוא, למלכות בית דוד, והיא תבוא, רבותיי, היא תבוא מהר, היא תבוא מיד, היא מעבר לפינה, היא לא רחוקה, היא לא רחוקה. הציפייה לישועה, כן? כן, אני רוצה לומר לך ואמרתי, חסד עם עם ישראל,
ודאי חסד עם עם ישראל. עם ישראל זה קודש קודשים. אני לא דיברתי על עם ישראל, אני דיברתי על מדינת ישראל. זה משהו אחר. מדינת ישראל זה שני דברים שונים. למה? וגם לא על ארץ ישראל, כי ארץ הקודש, אסור לצאת מארץ ישראל. פה תהיה הגאולה, בציון תהיה הפלטה. אבל דע לך שמדינת ישראל היא אחיזה. שם, שם היא נשלטת. מי שיצר אותה, ומי ש... זה בעצם גורמי חוץ. שיצרו אותה למטרות אחרות לגמרי מה שאנחנו מבינים. אני לא אכנס לזה כרגע. אבל הם גם כרגע רואים שזה לא הולך להם, כיוון שעם ישראל הולך לכיוון הקדוש ברוך הוא, ובמקום שיהיה איזה יהודי במוזיאון, כמו שטען דוד בן גוריון, שבעוד כמה שנים נוכל לראות יהודי חרדי, איך פעם הוא היה נראה, ונשים במוזיאון ישראל תמונה של יהודי חרדי, אז פתאום... החברה החרדית גדלה, החברה הדתית גדלה, הישיבות גדלו מכל הסוגים, היהדות פרחה וזה מפריע להם, זה מציק להם. הם צריכים קונספציות כמו הדרת נשים, כמו הדתה, שהם ישבו על המדוכה, ימציאו כל מיני קונספציות איך לתקוף את היהדות ואיך לדיס לגיטימציה כדי להרחיק את עם ישראל, חס וחלילה לא להתקרב לקדוש ברוך הוא ולתורתו ול... אבל תבין, זה בדיוק מה שהם עושים גם עכשיו, זה מה שעמלק עושה. דיס לגיטימציה ליהדות. ו... אתה אומר ברור, אתה אומר בכל יום, אתה אומר בכל יום, פעמיים ביום, ברוך אתה השם, גאל ישראל, גואל ישראל. הקדוש ברוך הוא גאל, גואל ויגאל. תבין, בכל דור ודור עומדים עליך. אבל פה צריך להבין דבר אחד עכשיו, כשהמלאק מגיע, אז הוא מגיע תמיד לפני משהו. בוא תראה לפני מה הוא מגיע בכל פעם. כשיעקב אבינו יוצא מבית לבן, והוא רוצה לעלות לארץ ישראל עם השבטים שנולדו לו בבית לבן, והוא רוצה לעלות עכשיו לארץ הקודש חזרה, בא עשיו עם 400 איש עמו אלופי אדום, וכמובן עמלק בכללם, שהוא הנכד שלו, למה להשמיד, להרוג, לאבד את כל היהודים, נשים וטף ביום אחד. אבל למה? מכיוון שפה נוצר עם ישראל, יש פה את השבטים שנולדו, והוא מגיע כרגע חזרה לארץ הקודש, לארץ ישראל. תמיד אשר ככה בדרך לארץ ישראל, לכהן ממלכת כהנים וגוי קדוש. בפעם השנייה, כשעם ישראל יוצא ממצרים, בדרך לארץ ישראל, ויבוא עמלק. למה? גם כן, כדי להשמיד את עם ישראל. ולמה? כדי שלא יגיעו לארץ הקודש, לארץ ישראל. כדי שלא יכוננו ממלכת כהנים וגוי קדוש. פעם שלישית, אני רק רוצה לעשות את הסקירה הזאת, כדי שלא נוכל להבין את המהות הזאת, העמלקית הזאת. פעם שלישית זה המן, סופרים 70 שנה, מסתיים 70 שנות גלות בבל, עם ישראל עומד לחזור לבנות את בית המקדש השני, יש כבר את הצהרת קורא שאומר, כן, כה אמר השם, אתה תבנה את ביתי, ויש את הצהרת קורא. בא המן, כדי להשמיד, להרוג, לאבד כל יהודים, נשים וטף, ביום אחד בכל מדינות, המלך אחשוורוש, 127 מדינות. עמלק יבוא תמיד לפני משהו טוב שצריך לקרות. חזרה לבנות את בית המקדש השני, כן. לפני היציאה ממצרים של עם ישראל, כן. כשעם ישראל לאחרונה, בעת האחרונה, עומד לעלות לארץ ישראל, מאירופה ומימים אחרים להיות משודד מחרב, ולהתקבץ מממלכות לארץ ישראל, באה גרמניה הנאצית, באה הרייך הרביעי, הרייך השלישי. עכשיו אנחנו לקראת ביאת מלכות בית דוד, לקראת הגאולה השלמה. עכשיו ברור שיבוא עמלק, כמו שהוא בא כל הזמן, לפני שאנחנו רואים לכונן את ממלכת כהנים וגוי קדוש, בשלמות בסוף ההיסטוריה. פה תהיה מפלתו, פה זה יהיה המלחמה הסופית. שבה יושמד עמלק על ידי משיח בן דוד בסופו של דבר. אבל עמלק עובד עם הערב רב, כפי שאנחנו רואים. מי ש... שאלה אחרונה, ובזה נסיים, חיסונים, צ'יפים,
לא, זה לא מה... אני רוצה, אני, דני, דבר אחד אני רוצה להגיד לך. כשאנשים מדברים על G5, אז הם לא בדיוק מבינים מה זה G5. אני רוצה לתת לך טיפה הבנה, כדי שאנשים באמת יבינו. תצייר את המשולש שמציירים, עם העין בעין של הורוס, האל המצרי. תסתכל לרגע עכשיו, שים לב. בקודקוד העליון, תרשום טלפוניה וסלולר. זה חלק, זה בקודקוד העליון של המשולש. בקודקוד הימני, למטה, התחתון, תרשום עיר חכמה. מה זה עיר חכמה? זה אומר שליטה, שבבים, שליטה בבני אדם, ניטור, מצלמות אל תוך הבתים וכולי. בקודקוד השלישי, תרשום Internet of Things. מה זה Internet of Things? הכל מחובר. ברגע שאתה פותח את המים, אתה לא צריך מונה מים. ברגע שאתה פותח את המים, זה כבר, הבינה המלאכותית כבר רואה בדיוק, יש מחשב, יש לך את השרתים שנמצאים איפשהו בהר חוצבים שם, או איפשהו, לא יודע מה, בכל מקום בארץ, ושומרים עליהם מכל משמר, על הבינה המלאכותית הזאת. מיד רואים שפתחת את המים. הכל, זה לא רק מים, זה חשמל, זה גז, כל דבר אחר, הכל מחובר, כל העיר מחוברת לבינה מלאכותית. עכשיו, העין הזאת, זה הבינה מלאכותית. שלושת המרכיבים הללו מחוברים, כל האינפורמציה מחוברת לבינה מלאכותית. נכון, הם לא כל רגע רואים אותך, אבל ברגע שהם ירצו, הם יוכלו לדעת עליך הכל. אתה מבין? פשוט מאוד. מה עשית? איפה היית? ואני יכול לומר לך שכבר היום יש כאלה דברים, אני כבר שמעתי, יכולים להסתכל ולראות במשך כל החודש איפה הרכב שלך היה, לאן הוא נסע, ולראות את הפרצוף שלך טן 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 על המסך, באיזה קניון היית במשך החודש, ואיפה רואים עם את הפרצוף הביומטרי שלך מתוך המצלמות שמגיעים לבינה המלאכותית, היית פה, היית בקניון הזה, היית פה, היית שם, היית שם, כל החודש. אז אני אומר לך עוד פעם, אנחנו מתקדמים לכיוון שליטה דיגיטלית טוטליטרית, הייתי אומר. אנשים יכולים לומר, אתה קונספירטור, תגידו, אנחנו לא קונספירטורים, אנחנו חושפים קונספירציות. אנחנו חושפים את האמת. אנחנו, אז כדי לתת לנו דיסלגיטימציה, יגידו שאנחנו הקונספירטורים. טעות חמורה, אנחנו חושפי קונספירציות. ואגב, קונספירציה זה קשירת קשר, ואנחנו בכלל לא מדברים על תיאוריות של קשירת קשר, מדברים על קשירת קשר מוכחת, כי יש כבר מודלים כאלה בסין, ויש כבר, ואנחנו רואים את המצלמות האלה בכל מקום, ואת הדור 5 נכנס, וכבר הצהירו באיזה ערים, אתה יודע שבמקום שבו אני גר כבר, זאת עיר שהיא מופיעה ברשימה, קיר שמפעילים בדור 5. עכשיו, מה העניין? העניין הוא כזה, שבאמת מאוד מעניין למה בערים החרדיות צריך לשים תחילה, לפני ששמים את המדע. מאוד מעניין, גם זה מעניין. למה מתמקדים לתת לחרדים אינטרנט מהיר? הם בלי אינטרנט לא יכולים הרי לחיות החרדים, נכון? לכל חרדי חייב להיות איזה 4 אינטרנט בבית. נכון, כן. יותר מכל אחד אחר. ואגב, זה צריך להיות גם כן דווקא בזמן הסגר, ודווקא החרדים, כי הם זקוקים לזה נורא נורא נורא, ותשמע, צריך להיות טיפש, בשביל לא לפקוח את העיניים. אני אגיד לך עוד משהו, תראה, אם מישהו כבר דיבר על זה היום בצהריים, שמעתי אותו אומר, אני לא מבין את השיטה, שיטת האנשה הזאת, למה אנשים את האנשים שלא לטוס לחול? בזמן הסגר, מה הבעיה? למה כנסות כפולים למי שקנה כרטיס בזמן הסגר? מה זה, האנשה צבאית? איפה היגיון? טיפת היגיון בזה. הרי בסופו של דבר, לא, לא, זה לא יכול להיות שיהיה איפה ואיפה, חלק יהיו בסגר וחלק יטוסו לחול. נו באמת, אז מה, אז תעניש את האלה שרוצים לצאת לחול? הרי מה אכפת לך? הרי אתה רוצה לפתור בעיה של קורונה, לא? או לא, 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 אתה רוצה שיהיה שיטת האנשה, זה צריך להיות כפול, זה צריך להיות... איפה, מה קרה לאנשים? איפה השכל?
תביני, אוקיי, אז אם אין בעיה של קורונה, כי הם יוצאים לחו"ל, שיצאו לחו"ל, איפה פותרים לך בעיה? ההפך הוא הנכון, אתה לא מתמודד עם הקורונה שלהם, הם יוצאים לחו"ל בשלום, הם מגיעים לפה שיהיו בסגר, בסדר, אבל למה למנוע את זה ולמה לתת להם קנסות אם קונים בזמן הסגר כרטיס? יש סיבה טובה לזה? אני לא רואה היגיון. לא, אבל אתה רואה שלא נותנים להם את זה, לא מאפשרים כזה דבר. סתם שתדע, לא מאפשרים. אני גם שמעתי ש... אוקיי, בוא נסיים. הבנתי. 100%. ברוכים תהיו. אני מברך אתכם, את כל המאזינים. תראו, המהלכים פה, זה שיש מהלכים שליליים, לשלילה יש מהלכים שליליים. לקדוש ברוך הוא יש מהלכים חיוביים. בסופו של דבר, מה שהוא יוצא מזה, ואת השורה התחתונה זה רק הקדוש ברוך הוא קובע. הם יכולים לחלום, לרצות, לעשות הרבה דברים, אבל את השורה התחתונה, יש מנהיג לבירה, יש השגחה פרטית. ופה בזמן הפיינל, שזה אנחנו כבר בנחיתה, נחיתה לכיוון הגאולה, אנחנו כבר, זה צירי הגאולה האחרונים. הם בעצמם מכריחים את הקדוש ברוך הוא להביא לנו את הגאולה עכשיו, כי אם לא, אז מה, אז לא יישאר את מי לגאול. אז לכן הם בעצמם מאיצים ומקיצים את קיצם, ובעזרת השם אנחנו יראו ישרים וישמחו, והרשעה כולה בעשן תכלה כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. אז אני חושב שבאמת צריך להתמקד, אנחנו צריכים להתחבר, לא רק לדבר על הקונספירציות, אלא להתחבר לבורא עולם, לחלק היפה של היהדות, להבין איפה אנחנו, מה הזהות שלנו האמיתית, לחזור אליה, להתנתק מהזהות הבדויה שקמה נפש כדי לדקור את הזהות האמיתית שלנו, שהיא בת 4,000 שנה, אברהם, יצחק ויעקב, אנחנו הבנים שלהם. מה שקרה לנו בזמן האחרון זה שאנחנו פתאום החלפנו את אברהם אבינו עם דוד בן גוריון ואת שרה אימנו עם גולדה מאיר והם קמו פה לפני 70 שנה ואלה כבר הזהות האמיתית שלנו היא בת 4,000 שנה. יש פה, אני כבר שמעתי אפילו יובל שטייניץ, פרופסור יובל שטייניץ, דיבר על זה בעבר, אמר ברור שהציונות היא אנטיתזה ליהדות. זאת לא שאלה. הציונות החילונית היא אנטיתזה ליהדות, היא קמה כדי לדרוך על היהדות. אז עכשיו הכל צף, אז עכשיו כולם רואים, זה שתי רכבות, רכבת אחת נוסעת מירושלים לכיוון ניו יורק, ורכבת שנייה נוסעת מהפך, מניו יורק לכיוון ירושלים, עיר הקודש, וזה ששניהם נמצאים ברציף כרגע והם עדיין לא, שם, לא נשמע פעמון כדי שהם יזוזו, אז גם אם אתה יושב ברכבת לכיוון ירושלים ואתה נמצא ברציף, אל תחשוב שגם הרכבת השנייה נוסעת לאותו מקום, היא נוסעת למקום הפוך. צריך לזכור את זה. ברוכים תהיו, השם יברך אתכם, שיהיה חג שמח ובשורות טובות.